לקובאים מוסמכים קבלו מתכון נפץ לקובה במיה. מתכון משוגע לאנשים עם מחלת קובה חשוכת מרפא. קובה במיה, שתי שיטות עיטוב שונות בסרטון וידאו אחד בן פורת יוסף. בואו נתחיל עכשיו. באפקט מפתיע חותכים את הבצל לבן לקוביות ומשכימים יפה. בום, זורקים סלרי מהשמיים וחותכים יפה. צ'ק, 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 מוסיפים. בום, בשר בקר טחוני מעט שומן, בערת מלח, פלפל, אללה, דוניה, שופוני, פפריקה, שום קטוש, עד שהנוזלים נעלמים לגמרי. מעבירים את זה לקערה, מערבבים מכסים, מקררים במקרר, מוציאים מהקירור, מערבבים, לוקחים חתכה, לא חתכה, יענו כף, ועושים כדורים, לוחצים חזק, מסדרים על תבנית, מקפיאים. למרק קובה במיה, בצל לבן, חתוך לקוביות, מלח, פלפל, אללה, דוניה, שום קטוש, רסק, קרקום, פפריקה, סוכר, אבקת מרק, מלח, ערבוב, הגוונות מרוסקות, מלא ריש, מים עד לכיסוי, סוחטים לימון, סלרי, מערבבים ומכסים, מבשלים איזה 40 דקות, לעיטוף הראשון סולת, שמן, מים, לחיצה, צ'פחה בלי קשר לחיים, מכסים איזה 15-20 דקות, אחרי זה מוציאים, לוקחים חתכה מכל הסולת הזה, ועוטפים את הכדורים הקפואים, מוציאים את הצ'ופצ'יק, מגלגלים יפה, שיטה שנייה, ביצה תרופה, סולת, ביצה תרופה, סולת, אפשר להמליח את הסולת טיפה, זה מוכן, זה עובד, זה מושלם לעצלנים, וזה אש. ואז לוקחים את בסיום בישול המרק את הבמיות, שלא יהיו מושי כאלה, מוסיפים אותם ותקרו ב... איזה 45 דקות בישול, מוכן בתאבון, פרגנו בלייקים, אהבתם אבא לולו, סבתא לולו, ממלו, איך תתחרי הבית. טעים לי. אני קובאי מוסמך.